יכולה להגיד שלום וערב טוב לשר גדעון סער, דורון לימור, תודה רבה, חתימה טובה שלכם. ערב טוב יעקב. ערב טוב השר סער, חזרת לקבינט אחרי כמה, 3 חודשים שלא היית שם? כמעט חצי שנה. כמעט חצי שנה. מה אתה מוצא, השר סער, שונה בקבינט הזה שבו אתה נמצא עכשיו, מאשר הקבינט הקודם? קודם כל, אני מתרגז על עצמי למה הייתי בחוץ כמה חודשים. וואו. כן. שתיים... אתה חושב שקיבלת החלטה... אני בטוח. כל הפוליטיקה היא בסוף להיות ליד שולחן מקבלי ההחלטות, ובטוח שליד שולחן מקבלי ההחלטות ברגעים הלאומיים הכי דרמטיים, ואלה הרגעים הלאומיים הכי דרמטיים מאז שאני נכנסתי לחיים הפוליטיים, ואני הכרתי הרבה מאוד רגעים דרמטיים. ולכן, שם זה המקום גם בראייה של אחדות העם, גם בראייה של ההשפעה, ושם אתה יכול לבוא לידי ביטוי. הדבר השני, שכרגע אני גם שותף, מעבר לישיבות הקבינט, גם לפורומים יותר מצומצמים, וזה תופס לך נתח ענק מסדר היום, אבל זה הדבר הכי חשוב שאפשר לעשות כרגע. אז בוא, אתה יודע משהו, אני אשאל אותך שאלה, חסרים לך חבריך לשעבר איזנקוט וגנץ בקבינט הזה? כי הכל השתנה מהרגע שהם זזו. אני לא אומר שהם ספציפית חסרים, אבל אני אומר משהו אחר. שהם צריכים לחזור לממשלה כמו שאני חזרתי, שגם אביגדור ליברמן צריך להיות בממשלה. אבל הם היו אבן נגף בממשלה ההיא, אתה יודע, אתה הרי מכיר את ההחלטות שהתקבלו. לא בהכרח באותו מבנה שהיה עד אז, של אותו קבינט מצומצם, סגור, שבו היה רוב ליוצאי המטכ"ל, ובעצם ישב שם המטכ"ל הנוכחי עם המטכ"ל בעבר, הקונספציונרים מהעבר עם הקונספציונרים. זה לא חייב להיות באותה מתכונת. אני מדבר על הרעיון של אחדות ישראל, שהיום אין סיבה מספיק חזקה לפטריוט ישראלי, ברגעים הלאומיים האלה, להיות מחוץ לממשלה, ואני באמת קורא לכל הסיעות הציוניות, לחזק את הממשלה, לעשות את מה שאני עשיתי. אז אתה אומר, השר סער, שאתה שותף לדיונים האלה. קח אותנו לדיונים של עזה. אתה יודע, אנחנו שנה במלחמה בעזה. 5 פעמים כבר בג'באליה. יכול להיות שמשהו שגוי היה באירוע הצבאי הזה, כותרים כתרים, זה... לוחמנו נלחמים. קודם כל על זה אני התפטרתי מהממשלה. אני לא חושב שהמערכה בעזה נועלה באופן נכון, ברעיון מערכתי. מה לא ומה אתה רוצה לשאול אותם כאן? למשל, המימד של מלחמה בכוחות השלטוניים של חמאס, מעבר לכוחות הצבאיים, לא נועלה כמו שצריך. העובדה שאפשרנו לחמאס לשלוט על הסיוע ההומניטרי, דרך זה לעשות כסף, דרך זה לחזק את כוחו מול האוכלוסייה האזרחית של עזה, טעות. היו הרבה טעות, בגלל זה בשעתו אני התפטרתי. אבל אתה הרי יודע שהצבא הוא זה שאמר הרצי הלוי על גופתי, כך הוא אמר על גופתי, שצהל יהיה זה שאחראי על הסיוע. קודם כל, אני לא שמעתי את ההתבטאות הזאת. לא, זה... ובמדינה דמוקרטית הצבא הוא כפוף למרות הממשלה. הממשלה, היא צריכה לקבל את ההחלטות. הצבא, כל גופי הביצוע צריך לבצע. זה חוק יסוד הצבא שאני מכיר אותו היטב. עכשיו אני רוצה להגיד עוד משהו, אבל זה לא נועל נכון, אבל כשאומרים נכנסנו פעם שלישית או רביעית או חמישית לאיזשהו... תראה, כמה פעמים אנחנו נכנסים לג'נין? כמה פעמים אנחנו נכנסים לטולקרם, מקום שאנחנו... לא במלחמה. בו... לא, בסדר, זה נכון, אבל אני אומר, אנחנו בטווח הזמן הנראה לעין, הרבה מאוד שנים קדימה, צריכים לשמור את השליטה הביטחונית בכל השטח. זה שיטה של מכסחת. אתה אומר לנו שג'נין, שיטה... אתה אומר לנו שאז זה הופך להיות ג'נין וטולקרם, משהו דומה? ג'נין וטולקרם, הדשא כוסח יותר נמוך. בשנים האחרונות הייתה החדרה של הרבה מאוד אמצעי לחימה לשטח, והמצב היום הוא קצת יותר נפיץ. אבל עזה, לא שלטנו שם בכלל, לא נכנסנו לשם בכלל, הבניין הכוח התנהל באין מפריע. אתה תומך בתוכנית האלופים של גיורא איילנד? אני תומך ברעיון המסדר שבא ואומר, צריך לעשות מהלך של הכרעה בצפון הרצועה, תא שטח שהוא מתוהר לחלוטין. הפרימטר הזה ש...
זה לא פרימטר, פרימטר זה צפון ומזרח, כן. שטח קטן. אני אומר, לקחת את השטח של צפון הרצועה, ואז אחרי שאתה מטהר טוטלית את השטח, גם המשימות בתחום ההומניטרי... אתה אומר, בוא נבנה את תא-תא ואז ננקה... נכון, אתה לוקח נגיד את התחום ההומניטרי, אז אם השטח שורץ מחבלים, זה דבר אחר. אבל אם הוא נוקע, אז זה דבר אחר, וגם האוכלוסייה, אתה תצטרך... תשים לב מה הדבר שהכי מפריע היום לחמאס. הדבר שהכי מפריע לו זה שהאוכלוסייה זזה דרומה. זאת אומרת, האובדן של השטח בראייתו, זה שהוא לא יכול לחזור לצפון הרצועה. לכן גם בעסקת החטופים הם שמו את העניין הזה מאוד למעלה. היום אנחנו בעצם צריכים, כחלק ממהלך צבאי אופרטיבי, כי זה מתאים לדיני המלחמה. כמה סיכוי שזה יקרה, התיאוריה שתיארת אותה, תוכנית האלופים, פלוס האי הזה שאתה מדבר עליו? אז כרגע זה מאוד מורכב, כי כרגע המאמץ העיקרי הוא בצפון. בסופו של דבר יש לנו צבא אחת שנמצא אחרי שנה של לחימה, אתה לא יכול להטיל עליו סימולטנית את כל המשימות. אבל צריך לבחון רעיונות חדשים. אנחנו שנה מתחילת המלחמה צריכים לראות מה הצליח, מה לא הצליח, מה אנחנו כן צריכים לשנות. יש דברים שאנחנו צריכים לשנות. זמן לתכנון, וכרגע המיקוד עדיין בטיהור אותו תא שטח שסמוך... סער, תן לי רעיון חדש ששמעת או שהשמעת בתקופה האחרונה. אני לא יכול להיכנס למה ש... משהו, אני אגיד לך יעקב. אפילו משהו, אתה יודע, ברמה מסוימת. דעתי, תשמע. זה כשאתה באופוזיציה, אתה יכול לבוא לאולפן ולשפוך את הכל. כשאתה שייך לאיפה שמקבלים את ההחלטות, אז ברגע שאתה אומר את זה, אז לא רק שנינו שומעים את זה והצופים הרבים של ערוץ 14, אלא גם האויב שומע את זה. אז אני אשאל אותך בדרך החיובית. אני אגיד לך את זה אחרת. יש רעיונות חדשים? כן, כן. א', כן. כן, אני חושב שאני מביא רעיונות חדשים. וגם אחרים? ואני מביא רעיונות שהייתי אומר, מזנקים לעולם ההכרעה. בסופו של דבר, קודם כל, אני לא מבטל דבר גדול של נעשה. צריך להביא בעצם מה נעשה. מה גם עכשיו נעשה בגבול הצפון. אנחנו בעצם שוללים את היכולת. הרי כל תיאור השטח על גבול הצפון, זה המקפצה שממנה הם התכוונו לפלוש ליישובים שלנו בצפון. יישובי הקפיצה, הזדק, מה שקראו. 7 באוקטובר בריבוע, כל המנהרות שם, המצבורי המלח שם, כל הדבר הזה, ההשמדה שלו, לצד מה שנעשה בעזה, לצד שלילת היכולות בתקיפות האוויריות בכל לבנון, זה בעצם עיקור תוכנית ההשמדה הקונבנציונלית. יכול להיות שעיקור תוכנית ההשמדה הקונבנציונלית תדחוף את האויב שלנו שמובילה אותו איראן לתוכנית השמדה לא קונבנציונלית. אבל אנחנו עמדנו בפני תפיסה אופרטיבית, לא רק תפיסה רעיונית, שבאה ואומרת פלישה קרקעית מקבילה בכמה גזרות, עם ירי ארטילרי בכמה גזרות, מה שהחמאס עשה, הוא עשה פליטה מוקדמת של התוכנית בגזרה אחת. וזה פתח לנו את העיניים להבין... סער, לפני שבועיים, בהדלפה מכוונת, אומר גורם בכיר במערכת הביטחון, כנראה הגורם שיושב בקומה 14 מצד ימין בכניסה, אומר באותו בוקר, הוא אומר לי גדי טאוב שגם הגיש מסמך לקבינט, אומר... שצריך לא לעשות את הפעולות האלה, זה היה לפני חיסול נסראללה, לפני מבצע הביפרים של המדינה הזרה, אומר צריך לעשות הסדרה. ואני שואל אותך שאלה, עכשיו שאתה יושב בקבינט, בהתייצויות האלה, כשאתה רואה את הדברים האלה, אתה בכלל יכול להבין איך, אפילו חבריך הקודמים, אייזנקוט וגנץ, אמרו בוא נפסיק את המלחמה לשנה, שנתיים. הם טעו, הם טעו. אבל תראה למה יכולנו להגיע. תראה, הסדרה אפקטיבית יכולה להיות... אפילו תיאורטית, רק אחרי שלקחת את היכולות. אם אתה לא לוקח את היכולות, על מה אתה מסתמך? על זה שתהיה לך התראה, ראינו שבכל ההפתעות, מיום כיפור ועד השבעה באוקטובר לא הייתה התראה כזאת. על זה שלא תופתע, אתה לא יכול לבנות על זה. לכן היינו חייבים לקחת את היכולות. מה שבוצע, המהלכים של החודש האחרון, אני חושב שהיה ניתן לבצע אותם גם כמה חודשים לפני כן, בוודאי ברגע שהסתיימה המערכה ברפיח באזור הקיץ, אבל לא חשוב, העיקר שזה מבוצע ומבוצע כרגע, וגם עברנו לתווך שקרוב לגבול, ששולל את המקפצה, מה שקראנו לזה. אני חושב שזה יוצר תשתית טובה. אתה בעד להחלטה של הקבינט, נגיד, של פירוק הציר ראשי? כאילו, ללכת ממש כהחלטת קבינט, כהחלטת מדינה, לרסק את הציר ראשי? מטרת מלחמה? ומה מתבצע כרגע?
אבל זה לא מטרת מלחמה. אני רוצה להגיד לך. יש, אתה יודע, היועצים המשפטיים והאנשי מערכת הביטחון אמרו, זה לא במטרת המלחמה להחזיר את התושבים בצפון הביתה. הם דרשו שזה יהיה מטרת מלחמה כדי לפעול. אני אמרתי שזה מטורף. קודם כל חשוב שזה הוסף למטרות המלחמה ותמכתי בזה. אני רוצה להגיד לך משהו, יעקב, וזה נכון בכל ההקשרים. סליחה, אבל אתה אמרת לי משהו כרגע. אמרת, ומה קורה כרגע? שאלתי אותך על העניין של הציר השיעי. אתם מפרקים את הציר השיעי? ברגע שאתה שולל את היכולות, הרי איראן נבנתה מאחורי חומה של שלוחים, שהם גם אלה שמתישים אותנו, אלה גם אלה שנהרגים, החומה הזאת הולכת ומפורקת. יש להם עדיין נכסים, אני לא מזלזל. המעגל הקרוב, חמאס חיזבאללה, משהו יכול לעשות לנו ירד דרמטית. המעגל היותר רחוק, בוא נקרא לזה תימן, מיליציות שיעיות בעיראק, מאוד הגבירו את הפעילות בזמן האחרון, הם פחות אפקטיביים, הם יותר רחוקים. אז בוא נלך לראש, בוא נלך לראש התמנון ונקה בו בראש. תראה, איראן תקפה את ישראל ב-200 טילים. פעם שנייה. ההתקפה הזאת היא אקט חמור של תוקפנות, היא לא גרמה נזק בנפש, ברוך השם. אז מה? אבל, נכון. הכוונה שלהם לא הייתה לא לפגוע בנפש. ולכן, ישראל תפעל, ישראל תגיב, אין מצב שישראל לא תפעל. מעבר לזה, לא נכון לפרט. אני ככלל אומר, אתה יודע, כל הדברי רהב והדברי רברבנות שאני לפעמים שומע, בשביל מה צריך את זה? הרי המעשים בסוף מדברים, המעשים מדברים, לא המילים. כשאתה במלחמה, המעשים מדברים. ועוד אני רוצה להגיד, אבל דבר אחד שהוא חשוב. אפרופו מה ששאלת. אנחנו עוברים ממצב שבו איחלנו בניין כוח בכל החזיתות, לא עשינו דבר הרבה מאוד שנים, דבר שאני התרעתי נגדו הרבה מאוד שנים. אתה יודע, אם אני מנסה להפיק לגבי עצמי לקחים, אני אומר, כן, אני אמרתי את הדברים, אבל אולי הייתי צריך לצעוק אותם. אבל אתה לא יכול לעבור סימולטנית בכל הגזרות. תמיד במלחמה יש מאמץ עיקרי. אבל אני רוצה לקחת אותך לעוד מקום בנקודה הזו. האמריקאים רוצים לעשות הסדר בלבנון. כרגע אנחנו רואים איזה רחש בחש, אחרי שהם התנגדו להורדה של נסראללה. יש לזה בכלל סיכוי? יחד עם כל הצמצום של הכוח השיעי והאיראני. כרגע עדיין אין לזה סיכוי. יכול להיות שבהמשך יהיה, אנחנו נצטרך לעשות את זה, אחרי ששללנו את כל היכולות שאנחנו יודעים לשלול בשטח, וגם לדעת שאחרי שזה יהיה, אנחנו נצטרך לאכוף את זה. זאת אומרת, אם תהיה הפרה, הרי מה הבעיה הייתה? שההסדרים בעבר לא נאכפו, וככה נוצר בניין הכוח, שנבנה באין מפריע על הגבול עצמו ובכל לבנון. לכן, קודם כל, צריך לסיים את המלאכה. אחרי שאתה מסיים את המלאכה, אתה רואה שאתה יכול להגיע להסדר אפקטיבי ולאכוף אותו. והמבחן הוא תמיד באכיפה שלו מהיום הראשון. אתה יודע, בוא נדבר. יכול להיות שכמה שבועות או חודשים הוא יתקיים, אבל אחרי חצי שנה ינסו לאפר אותו. בוא נדבר על אכיפה אחרת, כן, אבל בשביל אותו דבר. גירוש משפחות מחבלים. אבל זה הופך להיות, אתה בעד גם, גם, גם כאלה עם תעודת זהות כחולה? לא, אני בעד ואני רוצה להסביר. קודם כל, אנחנו תמכנו, העשייה שלנו, הימין הממלכתי, תמכנו בחוק הזה שהוא בא לכנסת בקריאה הראשונה. הוא עומד לפני השלמה לקריאה השנייה השלישית. אני שוחחתי בשבוע האחרון עם יושב ראש הקואליציה. אני מבין שהכוונה להשלים אותו בתחילת כנס החורף. ואני בוודאי, אני ואנחנו תומכים בחקיקה. מערכת אכיפת החוק תתמוך בזה? אני קודם כל רוצה לומר, לפני שאני מגיע לאכיפת החוק, אני רוצה להסביר. אם יש לך אינדיקציה שבן משפחה לא רק היה מעורב בוודאי, אבל גם ידע, זה מקים את העילה. ולמה? וזה קשור למערכת המשפטית, מה ששאלת אותי קודם. המערכת המשפטית צריכה להיות פרואקטיבית, למצוא דרכים חדשות למאבק בטרור. גם להיות פרואקטיבית שאנחנו רואים בשכם ובג'נין ובטולקרם, כאלה שהולכים עם נשק, שהנשק הזה הוא לא נועד לקפצונים. למה אנחנו לא מורידים אותם? זה המערכת, קודם כל זה המערכת הביטחונית, אבל אני קודם כל... לא, גם המערכת המשפטית לא מרשה את זה. קודם כל, אני לא מכיר את זה. אני בשעתו... מה, נועל פתיחה באש? ניסיתי לגבש כיוון של גירוש משפחות מחבלים, ובשעתו השב"כ עדיין לא בא לעניין הזה, אני לא יודע מה עמדתו היום,
לא בא על זה בכל הכוח. כרגע זה במגרש שלנו, של המחוקקים, ואנחנו צריכים להשלים את המלאכה. אבל אני רוצה לתת לך דוגמה... אין לנו הרבה זמן, אני רוצה לתחות שני נושאים קצרים. כן, הסיכול הממוקד, למשל, כתפיסה, הוא אוגן בפסיקה של בית המשפט העליון שלנו, הוא לא היה מוכר קודם בעולם, קראו לזה targeted killings. המערכת המשפטית חייבת להירתם לתת פתרונות, ושאנחנו רואים, כמו שאנחנו רואים בשבוע האחרון, שאלה אם היא נרתמת, מתוך הבית, צריך לרתום אותה. תגיד, מערכת היחסים עם נתניהו מסתדרת? אתה מרגיש משוחרר יותר? אתה מרגיש שאתם עובדים ביחד? אתה מרגיש שהימין, הליכוד, מחבק אותך, או ש... מערכת היחסים שלי, נכון להיום, נכון להיום, היא מעבר לעניינית, היא טובה מאוד. מעבר לעניינית. מעבר לעניינית, היא טובה מאוד. קודם כל היא מבוססת על זה שאנחנו רואים עין בעין את המלחמה עצמה ואת מה שצריך לעשות. יש לנו מכנה משותף מאוד רחב. היו בינינו שיחות גם אחרי שהתפטרתי הממשלה בכל החודשים האחרונים, שבהם דיברנו 95% מהזמן על הנושאים האלה. וזה היה הבסיס האמיתי להצטרפות שלי לממשלה. אני מקווה כמובן שזה יימשך. אמרתי, אני חוזר על משהו שאמרתי, אבל אני בשבעה באוקטובר הנחתי את כל המשקעים בצד, ואם יורשה לי להגיד מההתרשמות שלי, גם ראש הממשלה. תגיד, ההחלטה אתמול של בג"ץ בקשר לבתי הכנסת, איך אתה רואה את זה? נהדרת. נהדרת? קודם כל... למה הם בכלל צריכים היו להתערב את זה? אז קודם כל, בית המשפט המחוזי, הם הפכו החלטה של בית משפט מחוזי. בית המשפט המחוזי בא ובעצם גיבה את ההחלטה של עיריית תל אביב והוגש ערעור. אז קודם כל, בית המשפט העליון צריך לפסוק. אתה יכול להגיד, מה פתאום הם מתערבים בהחלטה של רשות שלטונית? זאת אומרת, אנחנו כמי שמתנגדים לאקטיביזם שיפוטי, אמורים כאילו להגיד למה. אבל פה קרה דבר גדול באיזון בין בערך של מדינה יהודית. הרי מה אמר בשעתו השופט ברק? אני מפרש מדינה יהודית ברמת ההפשטה הכי גבוהה ומדינה דמוקרטית ברמה הקונקרטית. פה לבוא ולשלול את הזכות להתפלל ברשות הרבים על פי מסורת ישראל, שגם אנשים חילונים שגודשים את בתי הכנסת ביום כיפור, ככה הם מתפללים. אז על פי מסורת ישראל, ממי אתה רוצה לבקש סליחה מחר? ממי? יש לך מישהו שאתה רוצה לבקש ממנו סליחה מיוחדת ערב יום הכיפורים הזה? אשתי. אשתך? אשתי. אני אגיד לך. בוא, תבקש, אתה יכול לבקש בשידור, אני לא יודע מי... איפה המצלמה שלכם? כל מצלמה תופסת אותך. אז אני אומר, זה תופס אותי. כל, אני מתנצל... מצלמה שמאלית, לך לשמאלית, הנה זאת. גאולה, אני מתנצל ומצטער על כל עוגמת הנפש שנגרמת לך בגלל החיים הציבוריים שלי ומה שנגזר מזה. ואני אוהב אותך. אוה, אוה, אנחנו פה בתוך העניין. אגב, אם אני אחשוב לעומק, אני בטח אצליח להגיע לעוד כמה דמויות, אבל זה מה שרצתי בראש ששאלת אותי. בתוך עכשיו, בתוך העניין. השר גדעון סער, תודה שהיית איתנו. חתימה טובה, וכל הטוב שבעולם. חתימה טובה ושנה טובה, והצלחה לחיילים שלנו.